עם ישראל, רבותיי, בפרשת של, שנקרא השבת, פרשת כי תישא, איבדו את הכל. וממדבר מתנה. וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות, ומבמות הגיא. בבאו למדבר, קיבלו את התורה במתנה, ונחלה, נחל אותם האל. והעלה אותם במות לגבעים שאין דברים כאלה, ועשה אתכם לכלפי נשרים ואביא אתכם אליי. ומבמות הגיא נפלו מלמעלה עד למטה. למה? שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים מצאו להם מעגל מסכה. מה זה שרו מהר? שרו מהר, שרו, למה? בגלל שמהר מן הדרך. כך אומרים בספרי חסידות. היה מדי מהר הדרך. תוך 49 יום הם עברו ממצב של 49 שערי תומה ל-49 שערי קדושה, בום, פעם, פעם, בום, קיבלו פצצה. הדרך היא לאט לאט. מה שקונים מהר, מאבדים מהר. תדעו לכם, מה שבא בקלות, הולך בקלות. אח שלי תזיע. וזה חוזר על הפרשת שבוע שלנו. ואתה תצווה את בני ישראל וקחו לסחת שמן זית זך כתית. אתה יודע מה זה כתית? כתתו עצמכם על דברי תורה. אח שלי תתאמץ, תזיע. זה יעלה לך בעמל. לא הבנת את הדף, תחזור עוד פעם, תפסיק להיות עצלן. כל רגע קם, הולך, יושב, זה... עושה קפה, חוזר, עושה תה. אתה יודע, עם הקפה לא הבנתי את זה, נראה לי עם התה אני אבין את זה. נראה לי עם קולה. זה הולך, הרשי הזה עם קולה, הולך חזק. לא, לא, נראה לי הרשי הזה עם שתי סיגריות, מלברו חזק. אני דופק את הראש, אני מבין את הרשי. אח שלי, עשן יצא לך מהאוזניים, רשי, לא תבין. רשי קונים על ידי שיושבים, ופשוט לומדים אותו מבפנים, ועוד פעם עד ששומרים את הראש. ככה לא נהיה רבי שמעון בר יוחאי עם, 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 עם עוד סיגריה ועם עוד קפה ועם עוד זה. יש לך את הפסקה, יש לך צא להפסקה, אבל כל רגע הולך... ככה לא לומדים תורה. עוד פעם מישהו בא לרב. או כבוד הרב, אני לומד תורה. אני לא מבין כלום. אומר לו, נגיד לי, אתה לומד תורה ואתה לא מבין כלום. איך זה יכול להיות? כתוב בפורש, יגעתי ומצאתי. אמן, לא יגעתי. ומצאתי, אל תאמן. אם אתה טוען שאתה מתייגע, למה אתה לא מבין? לא יודע, כבוד הרב, אני לומד 5 דקות, מתעייף, יוצא לנוח ועוד פעם חוזר. אמר לו, רבה, הבנתי. הבנתי. אבל מה אתה הבנת? אני לא הבנתי. כן, אבל אני הבנתי, רגע. אתה רוצה קפה? עזוב, רוצה קפה? אוקיי. כמה סוכר? כמה קפה? הרב יושב, מדבר איתו, מדברים על הא ועל דא, עובר 5 דקות, 10 דקות, הרב מסכן, הבטן שלו מסתובבת, הוא רוצה קפה. הקפה לא מגיע. עוד 10 דקות, עוד 20 דקות, עבר 1.5 שעה. הרב, מה עם הקפה? הוא מתבשל. מה אתה מכין? השפולו? זה קפה. קפה עושים 3 דקות. כולה כוס אחד, אני כוס אחד, אתה וזה הכוסות הקטנים האלה של בית הווילים, האלה, אתה יודע, שאתה שם שלוק, נכנס לך כבר באף ונגמר השלוק. אז הרב מדבר איתו מהמטבח, והרב ליד הקפה 1.5 שעה, הוא אומר לו, הרב, מה עם הקפה? עבר 2 שעות, אמר לו, עדיין לא מוכן, עוד מעט. אמר לו, הרב, אני יכול, אני מומחה בקפה, הרב, אני כמו בדואי. אני, הקפה שלי זה קפה של בדואים, אני לא... קפה לא עושים 1.5 שעה, הרב הרס את הקפה. אמר לו, הרב, אל תדאג, זה מוכן עוד מעט. הרב, אני יכול לראות? בבקשה. הוא רואה, הרב שם את הקפה, 0.5 דקה על אש, מוריד 0.5 דקה. שם 0.5 דקה, מוריד 0.5 דקה. אמר לו, הרב, מה אתה עושה? אמר לו, תראה, אני סופר. אמרו לי שקפה זה 3 דקות על האש, אני סופר כבר הרבה כמה 0.5 דקות, ולא יודע, זה לא מוכן, לא יודע למה. עשיתי כבר הרבה 0.5 דקות, רואה שעתיים, 0.5 דקה, אם לספור את 0.5 דקות, זה כבר הקפה הזה יתבשל הרבה דקות, למה הוא לא מוכן? אמר לו, מחילה כבוד הרב, כבודו בגמרא חזק, לא בקפה. אתם מכירים את אלה? אני מומחה בקפה, אתה תישאר עם הגמרא, כבוד הרב. תן לי. כך, לוקח את הקפה, שם למעלה, קיימק, קיימק, כבוד הרב. יש קצף למעלה, קוראים לזה קיימק, זה המומחה. שם לו ככה קצת קצף לך, קצת תהיה לי. סור דאורייתא, לא יהיה קצף בבני ישראל כתוב, אבל לא משנה. שם לו קצף. ההוא, מכירים את אלה, שותים את הקפה עם רעש, ככה, יש בזה עניינים, גם בשביל הקבלה, לעשות רעש נכון. אומר לו הרב, תגיד לי, איזה אומן, איך עשית את הקפה ככה, אני שעות? אבל הוא מחילה כבוד הרב, קפה עושים. חצי דקה, חצי דקה, חצי דקה, חצי דקה. צריך רצף, ואז יוצא קפה. אומר לו, הרב, עכשיו הבנת למה אתה לא יודע ללמוד? תורה לא עושים 5 דקות בחוץ, 5 דקות בפנים. צריך רצוף.
כי זה הקפה שלך אף פעם לא מתבשל. קפה ראשי תיבות, כך פירש הקונטרס, חמוד שלי. תלמד תורה כמו בן אדם. ככה לא לומדים. קם, הולך, נכנס, יצא, פיזור הדעת, רצף.